יוצאת כזאת, הבית הבית שלי, פה תראה, אני... הוטל אינדיה צ'ארלי והוטל ינקי אינדיה בגובה 1500, יכולים לקרוא את הלוך, מזכירת תנועה נגדית תעלה קצת גבוה ואז תעלה יותר שמאלה. אתה ממש מעל הבית. איפה הבית שלך? הנה, קצת יותר. שם, שמאלה. הנה פה, כדח כדור. הבית השלישי, בצורה הראשונה. זה הבית שלך. זה הבריכה פה. הבית עם הכל בצורה הראשונה. דלתה, אני לא טס לתימור, תשימי לי, אתה יודע, דרך להבים בערד. רות קיבלתי שיירה דלתה, יכול לקחת לרבי 1707, תפי יוצאת לך נגדית, הוטל ינקי אינדיה,